לא מראה רגיל, לא משהו שכיח. שחקן כדורגל שעולה לדשא אחרי שעבר קטיעת יד. זה מקרה ייחודי בנוף של הכדורגל הישראלי, אבל זהו המקרה של אור הרשקוביץ, בן ה-28, שחקנה של ממקף באר שבע מליגה ג'. אחד שתמיד היה בכדורגל בצעירותו, אבל פציעה ממנה הוא סבל בשירות הצבאי שלו, הובילה לכך שהוא נאלץ לקטוע את ידו. עוד לפני הפציעה אני כל החיים עם כדור בין הרגליים, מכבי באר שבע, בית"ר באר שבע. מגיע שלב הגיוס לצבא, אתה רוצה לשחק כדורגל, מה אתה עושה בעצם? מה היו האופציות? פשוט חודש וחצי, חודשיים לפני, ביטלתי הכל, אמרתי אני הולך לקרבי, מתחיל בתור לוחם, מגיע לחטיבה, ומשם כל הסיפור התגלגל. נפלתי בצורה לא טובה על היד, כתוצאה מכך שלא טיפלו בי כמו שצריך, התפתחה לי תסמונת כאב שנקראת CRPS. אור סבל מרשלנות רפואית שהובילה לפגיעה חמורה ביד ימין שלו. לדבריו הרופאים בצבא טענו שהוא מנסה לחמוק משירות, ולכן הוא לא זכה לטיפול רפואי הולם. לבסוף אור שוחרר מהצבא וידע שהוא לא יוכל לחזור לשחק כדורגל ולעשות את מה שהוא הכי אוהב. בשלב מסוים הכאבים הכריעו והוא נאלץ לקטוע את ידו. מהרגע של הנפילה היה לי כאב 24/7, כאב שאני לא יכול להסביר אותו. הגעתי לבית חולים איכילוב, שם פשוט הבינו אותי, הלכו איתי ממש יד ביד. ואז מגיעה החלטה לקטוע את היד. נכון. נשמעת לי כמו ההחלטה הכי קשה בחיים. מתי קיבלת אותה? איך קיבלת אותה? טריגר שאמר זהו אני קוטע את היד, היה הניתוח של האלקטרודה, שאני תליתי בו המון תקוות. לצערי זה עשה יותר נזק מאשר תועלת. רואים שיותר טוב לי בלי היד מאשר עם היד. בסופו של דבר, אור קיבל הזדמנות לחזור למגרש. אחרי שנבדקה האפשרות לשחק בלי יד, והוא קיבל לכך את האישורים, הרשקוביץ חזר אל הדשא, והחיוך חזר אל הפנים שלו. ומבחינתו, שום דבר כבר לא מפריע לו. אתה מגיע לבית הלוחם, שיקום, אני מבין שכבר אז אתה מנסה לשחק כדורגל, זאת אומרת, אתה כבר חושב על זה. חוזר לבית הלוחם לעשות שיקום, ומבית הלוחם חוזר להיות שחקן ממש פעיל. אתה פונה לחיים, חיים המייסד והמאמן של ממקף באר שבע, מה הוא אמר לך? בדק את זה, אמר לי, ג'ינג'י, הכל טוב, יאללה, מוצאים כרטיס שחקן. אתה מגיע לאימון, לא כל יום רואים כדורגלן בלי יד. זה היה להם קצת קשה, הם היו כאילו בהלם, אז באתי, חיבקתי אותם, אמרתי להם שהכל טוב. הם הגיבו בדיוק כמוך עם חיוך כזה, וזהו, וכאילו ג'ינג'י חזר. גם אם אני עולה לטאקלים, אני לא מפחד. נניח אם הייתי עם היד, אז הייתי מפחד. כרגע אני ממש לא מפחד, אני נכנס, כאילו אין משהו שיפריע. תמיד יש, תראה, ההוא בלי יד, כאילו, תמיד אני שומע את זה, תמיד אני... ואתה בסדר עם זה, ואתה מקבל את זה? אני זורם עם זה, ואז שאני נוגע בכדור, אנשים פשוט תופסים את הראש. האמת שגם אני לא נתקלתי בסיטואציה כזאת מן הסתם, אפילו לא ראיתי שחקן בלי יד משחק. אז כשהוא בא אליי וביקש לשחק, זה היה לי קצת מוזר. אנחנו מכירים עוד לפני, ואמרתי לו שיבוא, והוא התאמן איתנו באמת, הוא גילה יכולת גבוהה, אבל כל הזמן פחדתי להכניס אותו לשחק. פחדתי מהרגע הזה שכאילו, שיהיה איזה טאקל מסוכן, והוא דחף עד שהוא שיחק, וממש בלי רגשי נחיתות, הוא היה מדהים. באיזשהו שלב הוא כבר הפך לשחקן הרכב בעונה שעברה, עד שהוא קיבל אדום. קצת היה עצבני מדי, הוא, תדע לך, מעבר לזה שהוא שחקן טכני מאוד וטוב, הוא אחד הווינרים הגדולים שיש. זה סיפור מבלבל, סיפור שגורם לכעוס על זלזול בבריאות של אדם, אבל גם גורם לאופטימיות. אופטימיות שאומרת ששום דבר לא עומד בפני הרצון. של הכדורגל יש גם כוח. כוח, איך אתה נותן לי את הכוח? לזכור את מה שטוב עם השנים, משהו טוב קורה לי בפנים. אושר, עכשיו שאתה כאן איתי זה אושר, לקח איתי עכשיו למרחקים.